ברוכים הבאים לאתגר 5. אני רוני, והיום תלמדו כיצד לחשב הפרש בין איברים בסדרה חשבונית, גם אם הם לא סמוכים זה לזה. תתרכזו היטב, כי הפעם גם אתם לוקחים חלק בעבודת החקירה, בכל פעם שהווידאו יעצור. יאללה, מתחילים! בסדרה חשבונית נוח לייצג את עברי הסדרה כנקודות על ציר המספרים שהמרחק ביניהן הוא D. כלומר, כדי להגיע מ-A1 ל-A2, עלינו לדלג דילוג אחד. כדי להגיע מ-A1 ל-A3, עלינו לדלג שני דילוגים. כדי להגיע מ-A1 ל-A10, עלינו לדלג, נכון, 9 דילוגים. אז בואו נדלג קדימה. פיתרו את השאלות הבאות. שאלה ראשונה, כמה דילוגים יש מ-A1 ל-A5? שאלה שנייה, כמה דילוגים יש מ-A1 ל-A98? שאלה שלישית, כמה דילוגים יש מ-A1 ל-AN? קדימה. הצלחתם? נהדר. מ-A1 ל-A5 יש 4 דילוגים. מ-A1 ל-A98 יש 97 דילוגים. ומ-A1 ל-AN יש N-1 דילוגים. או בשפה מתמטית, ההפרש בין AN ל-A1 הוא N-1 דילוגים. AN מינוס A1 שווה ל-D כפול N מינוס 1. שימו לב, קיבלנו נוסחה שקולה לנוסחת האיבר הכללי של סדרה חשבונית. עכשיו, בואו ננסה למצוא את ההפרש בין שני איברים כלשהם בסדרה, לאו דווקא ההפרש מהאיבר הראשון. לדוגמה, מה ההפרש בין A8 ל-A3? נכון, 5 דילוגים. A8 מינוס A3 שווה 5D. ועכשיו תורכם, ענו על השאלות שלפניכם. 1. מה ההפרש בין A7 ל-A4? 2. מה ההפרש בין A98 ל-A7? 3. מה ההפרש בין AM ל-AK כאשר M גדול מ-K? הצלחתם? בואו ונבדוק. תשובה ראשונה, A7 פחות A4 שווה 3D. תשובה שנייה, מ-A7 ל-A98 יש 91 דילוגים. כלומר, A98 פחות A7 שווה 91D. תשובה השלישית של המקרה הכללי, מ-AK ל-AM יש לנו M-K דילוגים. כלומר, AM מינוס AK שווה ל-D כפול M-K. קל לראות כי אם נציב בנוסחה בשורה האחרונה K שווה 1, נקבל את הנוסחה שקיבלנו קודם. עד עכשיו, האם הוכחנו את נוסחת ההפרש בין שני איברים בסדרה חשבונית? עדיין לא. רק בדקנו את ההשערה. כעת, עלינו להוכיח אותה. אז צריך להוכיח בסדרה חשבונית AM פחות AK שווה ל-D כפול M מינוס K כאשר M גדול מ-K. איך אנחנו עושים את זה? הוכחה. נעזר בנוסחת האיבר הכללי. AM שווה ל-A1 ועוד D כפול M מינוס 1. AK שווה ל-A1 ועוד D כפול K מינוס 1. נחסיר בין המשוואות. באגף שמאל נקבל AM מינוס AK. באגף ימין האיברים מצטמצמים ואנחנו נשארים עם D כפול M מינוס K, בדיוק כמו שהיינו צריכים להוכיח. תוודאו שאתם יודעים למה זה נכון, כן? משל. דרך נוספת להוכיח את נכונות נוסחת ההפרש היא לעזר בשיפוע הישר. אם רואים את הסדרה החשבונית כאוסף של נקודות על ישר ששיפועו D, אז השיפוע של הישר, D, הוא השינוי בערכי ה-Y חלקי השינוי בערכי ה-X בין שתי נקודות שונות על הישר. כלומר, AM מינוס AK לחלק ל-M מינוס K. ולכן, AM מינוס AK שווה ל-D כפול M מינוס K. הוכחנו את נוסחת ההפרש בשתי דרכים. AM מינוס AK שווה ל-D כפול M מינוס K, שהיא הכללה של נוסחת האיבר הכללי בסדרה חשבונית. ועכשיו תורכם. אלו מהשוויונות הבאים אפשר לקבל מהנוסחה שהוכחנו. קראו את האפשרויות ובחרו את התשובות הנכונות. סיימתם? בואו נבדוק את התשובות. התשובות הנכונות הן 2 ו-3. מדוע?
תשובה מספר 2, את השוויון AM פלוס K מינוס AK שווה ל-DM, אפשר לקבל מנוסחת ההפרש אם במקום M נציב M ועוד K. תשובה מספר 3, את השוויון AM מינוס K שווה ל-AM מינוס DK, אפשר לקבל מנוסחת ההפרש אם נציב במקום M את M מינוס K, ובמקום K נציב M. תבדקו אותי, אה? אז מה עשינו היום? הוכחנו את נוסחת ההפרש בין שני איברים בסדרה חשבונית. ולמדנו שני שוויונות שנובעים ממנה. אל תדאגו, אתם כמובן לא צריכים לזכור אותם בעל פה, רק להבין את ההיגיון שעומד מאחוריהם. לא מעט עשינו היום. אתם מוזמנים לעבור על זה שוב, והכי חשוב, אל תשכחו לאתגר את עצמכם. אדיוס!